הייתי סטודנטית בברקלי בתואר לדוקטורט, והמנחה שלי, בשם מנואל בלם, הוא לימד קורס על תורת המספרים. והוא קרא לזה למעשה תורת המספרים האלגוריתמית. בסוף הקורס הזה, אז היו שתי הרצאות. הרצאה אחת סיפרה על ה-RSA, על מערכת ההצפנה הזאת של איך לשלוח הודעות ברשת, בלי אפילו להיפגש מראש בן אדם שאתה רוצה לשלוח לו הודעות סודיות. וההרצאה האחרונה, הוא שאל שאלה, איך אפשר להטיל מטבע בין שני משתתפים במערכת, נניח over the phone, ככה הוא קרא לזה, בטלפון, כך שאני לא סומכת עליך ואתה לא סומך עליי, אני רוצה שיצא עץ, אתה רוצה שיצא פלי, ועדיין אנחנו יכולים להכריח את זה, שלמה שאנחנו לא רואים אחד את השני, המטבע יצא חצי חצי עץ או פלי. השילוב הזה של איך להשתמט בתורת המספרים, לעשות מין אמולציה של הטלת מטבע בין שני אנשים שלא פותחים אחד בשני, הוא היה נראה לי ממש מדהים. איך אפשר לעשות את זה? איך אפשר להשתמש בזה שיש בעיות שהן קשות מתמטית, בעיות ספציפית מתורת המספרים, כדי להביא למין אפקט כזה, שלמרות שאנחנו לא פותחים אחד בשני, אנחנו מצליחים להטיל מטבע שבו אין לאף אחד מאיתנו כוח יותר חזק מהשני. וכך התחלתי למעשה לעבוד על תורת ההצפנה. אתה לומד לדוקטורט באוניברסיטה כמו ברקלי, ואני חושבת שבכל אוניברסיטה אתה לומד מגוון רחב של קורסים. יש לך בראש איזשהו רעיון של מה אתה רוצה לעשות. הלכת לחפש את האתונות, מצאת את המלוכה, דווקא מה שהתכוונת לעשות, זה לא... הרבה פעמים זה לא הדבר הנכון. אם אתה מכריח את עצמך את מה שהתכוונת לעשות, לא יוצא כל כך טוב. אז אני, היה לי רעיונות של מישהו שלא ידע הרבה. בסופו של דבר, נקלעתי למשהו שבאמת תפס אותי. אני עובדת גם בתורת ההצפנה וגם בקומפלקסיטי תיאורי בתורת החישוביות. ולכן שני פניו של תיאורים מדברים אליי. אחד, בגלל שאני חוקרת את סיבוכיות ומה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות במחשב וכמה יעיל. ומצד שני, אני גם ממציאה דרכי הצפנה שאני מנסה להוכיח שהם אינם ניתנים לשבירה, לא על ידי פטורים ולא על ידי אף אחד אחר.